עכשיו חדש וחדשות. אני רוצה להציג היום ספר חדש, ספר שהוא חדש בארץ והוא ישן בארצות הברית, דיאטה סקסית משגעת. הספר הזה שנכתב על ידי קריס קאר, שהוא מתורגם לעברית בהוצאת פוקוס, הוא רב מחר בארצות הברית. הוא הפך לטרנד בארצות הברית. זה לא ספר דיאטות, זה לא ספר הרזיה, זה לא ספר שיגיד לכם איך להרזות ואיך להוריד משקל ושיש בו תפריטים. זה למעשה מדריך לדרך חיים בריאה וטובה. כדאי לזכור, כדאי לדעת, שקריס קאר, אותה אישה שכתבה את הספר, היא חלתה בסרטן. היא חלתה בסרטן והיא החליטה לשנות לגמרי את אורח החיים שלה מכל הבחינות. היא החליטה לשנות את אורח החיים שלה, היא עשתה את זה, וכתוצאה מכך היא החלימה מהסרטן, והיא כתבה את הספר הזה, שהוא תוכנית להרזיה, לניקוי רעלים, לבריאות טובה, והוא לא רק לאנשים שמנים. יש לו כמה חלקים שהוא מציע. הוא מציע ניקוי גוף, שיש אנשים שמאמינים בזה יותר ומאמינים בזה פחות. הוא מציע שינוי בתזונה ואורח חיים. אנחנו יודעים שהתזונה המערבית היא לא תזונה טובה. אנחנו יודעים שהאוכל שאנחנו אוכלים, המתוגן או על הגריל או הברביקיו או בכל צורה שהיא, או האוכל המעובד, בעיקר האוכל המעובד, בעיקר עם השומנים הרבועים, הוא לא בריא. היא מתייחסת לתהליך כחוויה ולא כמלחמה. כלומר, היא מתייחסת להרזיה או לשינוי תזונה כחוויה. לא שאני נלחם עם הפיתויים שישנם בחוץ, לא שאני רוצה לאכול אוכל שקיים ובא לי לאכול אותו, אלא החוויה להרגיש איך אני יכול לעשות את זה, וכמובן איך להתמיד באותה דיאטה או באותה צורת חיים או באותו שינוי אורח חיים. הספר כתוב באופטימיות, בהומור. הוא ספר שהוא למעשה חוויה אישית של הכותבת, כפי שאמרתי, שחלתה בסרטן ומצאה דרך שהביא אותה לבריאות. כדאי לדעת. תודה רבה. תרסומות.